שלום, אורות קכ"ד, שתי שורות לפני הסוף. כל הגדרה בהילקוט מביאה לידי כפירה. הגדרה היא אלילויות, אליליות רוחנית. אפילו הגדרת השכל והרצון, ואפילו הילקוט עצמה, בשם אלוהים הגדרה היא. אם כן, אנחנו לומדים כאן מאמר מרכזי על הכפירה, שזאת היא הצרה הכי גדולה של דורנו. מצד אחד, הדור שלנו הוא הדור הכי גדול, גאולה. מצד שני, הוא הדור הכי קטן, הכי קשה, כפירה קשה. והכפירה נובעת, כפי שראינו בשורה הראשונה, מאי הבנה מי השם. שורה שנייה, ערפילים. וזה גם, ואי הבנה באלוהים, מביאה כפירה, ומביאה את כל בלבולי המוח והשכל של כל המין האנושי. כאשר לא מבינים מי השם, הכל בלתי מובן, הכל מביא בעיות נוראות. אם כן, צריך לתקן, ליישר, לסליק הרפילים מהכרת השם, מידת השם. הבעיה היא שאי אפשר להכיר את השם. אי אפשר. אז נלכדנו במלכות קשה. מצד אחד אי אפשר להכיר את השם, מצד שני כל הבעיות נובעות מי הכרת השם. אז איך פותרים את הבעיה הזאת? ודאי, כל הגדרה באלוקות מביאה לידי כפירה. כל הגדרה, כן? זה אותו דבר. הכפירה המוסרית גורמת לכפירה שמדברים כאן. כפי שנראה בהמשך. כל הגדרה בהילקות מביאה כפירה. אתה לא יכול להגדיר שום דבר בריבונו של עולם. ריבונו של עולם הוא לעילא לעילא מכל הגדרה, מכל הבנה. יש הבדל בין ידיעת מהות וידיעת מציאות. שיש אלוהים, ודאי אנחנו יודעים. ריבונו של עולם הוא היש הכי גדול שיש, אבל את מהותו איננו מכירים. כל הגדרה מביאה לידי כפירה, כי היא לא נכונה. ואז אנשים רציניים אומרים, זה אלוהים זה? אם זה אלוהים זה, אני לא מאמין באלוהים. למה? ההגדרה היא אליליות רוחנית. יש אליליות מעשית. אדם מקריב קורבנות לאלים. ויש אליליות רוחנית, שהיא פנים האליליות המעשית.
אליליות רוחנית זה להסתכל, לחשוב על ריבונו של עולם כעל אדם. כתוצאה מזה יש גם מובן אלילות מעשית, שרוצים להיות יחסים טובים איתו, מקריבים לו בני אדם, ולא יודע מה. האלים של היוונים, הם מתנהגים כמו בני אדם, גרועים מן הגרועים. אחד רודף נשים, אונס נשים. אחד גונב, אחד שקרן, אחד רודף כבוד וכו'. אמרו, האלילים של היוונים זה מין תיאור נחשק של החברה הגבוהה באתונה. וכל אחד אומר, מתי יבואו, יגיעו מעשיי למעשה העשירים באתונה. ככה הוא רואה את האלילים. מעשה בשלוש אלילות. אחת אלילת החוכמה, אתנה, אחת אלילת השלטון, יונון, אחת אלילת היופי, ונוס, אפרודיטי. ונוס זה בלטינית, אפרודיטי ביוונית. אם כן, שלושה דברים מאוד חשובים לבני אדם. יופי, שלטון, חוכמה. אבל מה יותר טוב מהשלושה? באו לו איזה רועה צאן, נחמד, ושמו פריס, ואמרו לו, הנה תפוח זהב, תן למי שהיא הכי הכי. התלבט קשות ונתן לאלילת היופי. השתי אלילות קינו וגררו, אני מדלג, למלחמות, וזה מלחמת טרויה, שנהרגו לא יודע למאות אלפים, בגלל קינה של אלילות. האם באמת הייתה מלחמת טרויה או לא הייתה מלחמת טרויה מבחינה היסטורית, זה לא מעניין אותנו. עכשיו זה הרבה מחקרים, זה לא מעניין אותנו. אלא מה זה? בגלל שאלילות מקנות, הן גוררות למלחמה. אז עובדי עבודה זרה, זה עבודה זרה יוונית, אבל אותו דבר, עבודה זרה נורדית, עבודה זרה, או היום עבודה זרה במזרח הרחוק. יש שם, לא יודע כמה, מאות אלים. ככה, כל מה שאתה רוצה לעשות, יש אליל שמסכים איתך. זה נוח. אבל יש אליל ראשי, שיבה. האליל הזה רואים אותו בקריעה, קורא על ברכיו, שלוש זוגות ידיים. טוב, שלוש זוגות ידיים זה טוב, אפשר להספיק דברים. והוא רוקד ערום. האל רוקד ערום. האל הזה, מה שאהוב עליו, זה הימורים ולאנוס נשים נשואות צנועות. זה האל הראשי. אוי ובא. אחר כך תתפלא איך מתנהגים שם. גם הנצרות. הבחור הזה, אשתו נכנסה להיריון, לא ממנו, היא אמרה מהאל. אם כן האל, הוא נואף. כמובן זה לא אל, זה בן אדם. הגמרא אומרת,
בעל סטדה, קראו לו סטדה, בועל פנדירה. קראו לה בועל פנדירה. אבל הם מספרים שלא הגוי הזה, פנדירה, נעף, אלא האל. יפה מאוד. שכחתי גם. האלילות של בזמן אברהם אבינו. אז יש שם, זה גילו עם כתב היתדות בחוקת חמורבי וכולו, הבינו את הכתב שלא הבינו אלפי שנים. אז הם מספרים שם על המבול. טוב, היה מבול, כן. למה היה מבול? כתוב בתורה, כתוב וזה, לא, לא. שני אלים רבו, אחד הוא אליל של האנשים, בו, אחד הוא אליל של דברים אחרים. ומהו ברוגז? אז על האליל של דברים אחרים, רצה להינקם באליל של בני אדם, אבל זה קשה לפגוע באליל, לכן הוא הרג את כל בני אדם. יפה מאוד. כמעט אמרתי, זה פירי אדם. זה פירי אלים. הם מגבילים את האל ונותנים לו תכונות אנושיות. אבל יש לו כוח, יש לו עוצמה. שכחתי, גם האלילים היוונים, הם לא... אין השגחה פרטית. זאת אומרת, אתה רעב, אתה לא רעב, לא אכפת לו. הוא יושב לו שם, באולימפוס, שותה יין טעים, המכונה נקטר, ונהנה מהחיים. מה, הוא עובד סוציאלי שלך? לא אכפת לו. זה אל. אבל פה הוא אומר, אז יש אלילות רוחנית. זה להתייחס אל השם באורח מוגבל. כתוצאה מזה יש גם אלילות מעשית. טוב, האלילות המעשית נעלמה. היום. חוץ מאשר במזרח הרחוק, וחוץ מאשר בנצרות, שזה אלילות מוסווית, וחוץ מכל מיני ניו אייג', עידן חדש, שזה בליל של מחשבות ושל דתות וזה, כולל אלילות. גם אלילות, גם אמונה באל אחד, גם קצת נצרות, קצת יהדות, קצת רפואה טבעונית, קצת סינים, קצת זה כזה. סלט, סלט גמיש. כל אחד עושה לעצמו את הסלט האהוב עליו. זה נקרא New Age, עידן חדש. אז גם שם יש חתיכות של עבודה זרה רוחנית. כל הגדרה היא אלילות רוחנית, אפילו הגדרת השכל. אתה אומר, הקדוש ברוך הוא, יש לו שכל. זה עבודה זרה, לומר, יש לו שכל. מה זה שכל? שכל זה מושג אנושי. מה זה אין לו שכל? יש לו מעל השכל. אבל כתוב לו בספרים של גדולי ישראל, השכל ברוך הוא. זה משל. גם כתוב יד השם וכתוב וזה עיני השם וארץ אדום רגליי וכולו. אף השם ואיחר אף השם. זה משל. זה לא כפשוטו. אבל אתה חושב שכשרו יש לו שכל כמו השכל שלנו? והרצון, ודאי השם רצון, אי רצון מבנך, רצון, רצון השם. אבל גם זה משל. הרצון שלו הוא לא כמו הרצון שלנו. אז מה הוא? לא יודע איך הוא. זה משל. אז לומר שהקדוש ברוך הוא, יש לו אף ורגל. טוב, אף אחד כבר לא אומר את זה. גם זה לא בטוח. פעם עשיתי תוכנית רדיו, תמיד הייתי מזמין אנשים, שלוש בנות שירות לאומי. איך מסבירים
ששאלו אותי שם בתוכנית, שהאל אין לו גוף. אמרתי, מה זה? מסבירים, יש אנשים עדיין חושבים ככה? תתפלא לשמוע. אנחנו בקשר עם נוער, והם מאמינים שיש לו גוף. נפלתי מהכיסא. עדיין מאמינים שיש לו גוף. אבל רוב האנשים לא מאמינים שיש לו גוף. אבל הם מייחסים לו שכל ורצון. כל יום, גם אתמול אחד בלבל לי במוח חצי שעה, ושאל, למה השם עשה את זה? דווקא דיברנו על זה גם בצהריים. גם, למה השם עשה את זה? אנחנו לא יכולים לדעת. אנחנו לא מבינים. אנחנו לא מבינים? לא מבינים. אבל זה מה שחשוב לנו. זה נכון שזה חשוב. אבל צריך קצת ענווה, קצת שכל לדעת, שאנחנו לא מבינים מה השכל שלו, ולמה הוא חושב ככה ולא אחרת, ולמה זה הרצון שלו. השכל שלו הוא שכל לגמרי אחר. כמו שאומר הרמב״ם, הלכות תשובה. השכל המשכיל מושכל. אני אדם משכיל, אני לומד במציאה. אני המשכיל. יש מושכל. מה זה המושכל? הדבר שאני מבין במציאה. ובעזרת מה? אני המשכיל תופס את המושכל. בעזרת השכל. ברוך השם. בן אדם יש לו שכל. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לומר. אז זאת עצה מורכב משלושה חלקים. משכיל, אתה בן אדם, אוכל ארוחת בוקר. שכל, ברוך השם, יש לך שכל. יכול להיות תיאורטית אדם בלי שכל ושכל בלי אדם. ומושכל, ברוך השם, למדת במציאה, יכולת לא ללמוד. אבל אצל הקדוש ברוך הוא אין ריבוי בילקות. הוא המשכיל, הוא השכל, הוא המושכל. אבל זה סינית. המשכיל הוא המושכל. המושכל הוא השכל. המשכיל הוא השכל. זה בלתי מובן. נכון? אומר הרמב״ם, זה בלתי מובן. אז מה אם זה בלתי מובן? אתה רוצה להבין דברים על הקדוש ברוך הוא? השכל של הקדוש ברוך הוא, זה הקדוש ברוך הוא. כן. והשכל של הקדוש ברוך הוא, זה מה שהקדוש ברוך הוא משכיל. כן. אז באמת אני לא מבין כלום. שקויה, שקויה. אז לומר על הקדוש ברוך הוא שיש לו שכל, זה אלילות. לומר שיש לו רצון, זה אלילות. אז מה אנחנו אומרים? אמרנו, דיברה תורה כלשון בני אדם, מותר לך לומר. העיקר שתבין במה מדובר. תראה, התוספות הזה הוא אבן נגף. פתחתי את הגמרא, לא מצאתי פה אבן. זה משל, זה ביטוי, נו, מה אתה רוצה? ואפילו האלוהות עצמה. כלומר, אני אומר, ריבונו של עולם הוא אלוהים, עבודה זרה. אמרת הוא אלוהים. אמרת משהו. אז מה, אסור לומר שום דבר? אסור לומר שום דבר. לך דומיה תהילה. אבל רק אמרתי שהוא אלוהים. אבל אתה מבין מה זה אלוהים, יש לך מושג מסוים מה זה אלוהים, אתה מקטין אותו למושג אלוהים. ושם אלוהים, אלוהות עצמה ושם אלוהים. אלוהות זה כוונה אור אלוקי. ושם אלוהים, מה זה שם אלוהים? אלוהים, יודקי ופקי, שדאי, גם זה עבודה זרה. אז מה זה? אבל כתוב בכל הסידורים. משל. אנחנו לא מכירים. יודקי ובקי היה הווה ויהיה. אבל ריבונו של עולם הוא ברא את הזמן. אומר מורה נבוכים. הוא ברא את העולם, הוא ברא את הזמן. אז איך אתה אומר הוא בזמן היה הווה ויהיה? הוא לא בזמן.
הוא ברא את הזמן. כמו, איפה הקדוש ברוך הוא? באיזה מקום? הוא ברא את המקום. יכול להיות מציאות בלי מקום. מה למשל? 2 + 2 = 4. איפה? זה לא איפה. מתי? זה לא מתי. זה אמת מעל הזמן ומעל המקום. אז גם המילה אלוהים, אפילו הביטוי, קוראים לו אין סוף. זה טוב, אין סוף. אין לו הגדרה. אין לו הגדרה, זה כבר הגדרה. הגדרת שאין לו הגדרה. אבל אז תחליט מה אתה רוצה. אני לא רוצה כלום. אבל אומרים אין סוף. משל. ומבלדי הידיעה העליונה שכל אלה, השכל, הרצון וכו'. כלומר, להבין שהקדוש ברוך הוא אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, בסדר, כולנו מבינים. אבל לומר, שאתה לא יכול להשיג את השכל ואת הרצון, לא כולם מבינים. מציקים לי עם שאלות בלי סוף. למה השם רצה? למה הוא רצה לברוא עולם? למה הוא רצה? למה הוא רוצה? הוא אומר, אנחנו לא מכירים, אנחנו לא מבינים, אבל זה חשוב לי לדעת. שזה חשוב, ברוך השם. אבל צריך קצת ענווה, קצת שכל. כל אלה אינם כי אם הזרחות ניצוציות. ניצות, תראו, כמו שאמרנו. משל, דיברה תורה, כלשון בני אדם. משל זה ניצוץ. ירמיהו הנביא אומר, אתה מכיר את ירמיהו הנביא? לא. יודע בזה אדם זה? לא. אני יודע, כי כתוב דימיתי לקעת המדבר. זה ציבור מדברי. עכשיו אני מכיר את ירמיהו. אני אביא לי הביתה קעת המדבר, ואגיד לי מה זה? זה ירמיהו הנביא. כן, ושם יש בית חולים לחולי נפש. ניצוץ, כמו שקעת המדבר הוא ציפור נודד, ירמיהו ציפור נודד. אז בזה שאני יודע שירמיהו נודד, אני כבר מבין מי זה ירמיהו? אמר הגאון מווילנה. הלוואי הייתה לנו השגה, קצת השגה על המעיל של יהושע בן נון. על יהושע בן נון אין מה לדבר, אבל אפילו על המעיל אין לנו השגה. אז אתה כבר יודע מי זה ירמיהו, בגלל המשל דימיתי לקעת המדבר. דבר אחד קטן למדת על ירמיהו, שהוא נע ונען. זה נע. אבל אין לו חרטום ונוצות. זה הדרכות ניסיות מהגדרה. היו, גם הם מביאים לידי כפירה. כלומר, כשאני אומר, שכל, רצון, אלוהות, שם השם, אני יודע שזה ניצוץ. אם לא, אם הייתי חושב שבאמת זה, כפירה. גורם לכפירה. למה גורם לכפירה? כי הכופרים לא סובלים עבודה זרה. וכל דבר שרואים בו עבודה זרה, על המקום, כופרים. עכשיו אתה מבין מה גורם לכפירה. יש מאמר של הרב קוק שנקרא הרמב״ם. בספר מאמר הראייה. שם הוא מסביר שבעולם יש מלחמה בין עבודה זרה לבין כפירה. עבודה זרה, כל מיני שטויות ולכלוכים, בסוף זה בלתי נסבל. והכפירה מטטה את הכל. אבל הכפירה זה ריקנות, אין כלום, יובש, ריק, חסר משמעות. לעומת עבודה זרה, שהיא מעניינת, היא מלהיבה, מעודדת כוחות. טוב, מטוטלת. חוזרים לעבודה זרה.
על עבודה זרה, קצת פחות עבודה זרה. כי זה עבר דרך קור האיתור של הקשירה. טוב, עבודה זרה קצת פחות, עכשיו יש חיים מעניינים, אבל גם זה מלא לכלוך, וזה יום קשירה. אבל קשירה פחות קשירתית. כי היא כבר מבינה שיש כמה דברים טובים בעבודה זרה. טוק, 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 טוק. עכשיו, אנחנו בקליפות האחרונות של העבודה הזרה. כלומר, עכשיו זה הכפירה הכי נוקבת נגד דקויות של כפירה, כגון כפירה רוחנית. כי בזה אדם, הוא עושה כל השטויות של עובדי עבודה זרה. מה? על המקום, כל אדם ישר הוא כופר על המקום. אבל עכשיו זה כפירה דקה נגד אליליות דקה. מה זה קשור לרמב״ם? הרמב״ם הוא גם דביקות אלוקית עצומה משנה תורה, וגם ביקורת שכלית אדירה, מורה נבוכים. זה אותו בן אדם. עד לרוב זה שני סוג בן אדם, יש אדם, הוא חסיד של הבעל שם טוב, מתלהם מהבוקר עד היום. יש אדם אחר, הוא כזה שכלי, מברר, מעמיק, מקשה מתרץ. והרמב״ם הוא שניהם. הוא גם תלמיד של הבעל שם טוב, וגם תלמיד של הבעל שם טוב. פלא, פלא, הרמב״ם. אין סוף לדבר על הגדלות של הרמב״ם. יש אמרו רמב״ם ראשי תיבות, רבות מופתי בארץ מצרים. הוא היה גר בארץ מצרים, איזה מופתים עצומים. אז הבנו. ולכן, ההתיימרות להבין דברים על השם, זה מביא כפירה. עוד לא פתרנו את הבעיה. כשאתה אומר מצד אחד כל הצרות שבעולם, זה בגלל שלא מבינים את השם, אבל אתה אומר אי אפשר להבין. כל הבנה היא כפירה, היא אלילות שגורמת כפירה. אז זה עוד יותר גרוע. יש אחד, הוא מאמין בשם, אבל הוא מבין לא נכון. מעורפל. אבל זה גורם שאחד בכלל לא מבין, כופר. אז זה לא שזה יהיה מעורפל, אין לו כלום. אז איך נצא מהפלונטר? זה בהמשך. זה מאמר ארוך, אבל יש יותר ארוך. זה המאמר דת אלוקים, שבספר עקבי הצום. עכשיו, ובאנשים שנעתקו לגמרי מהדעה המקורית הזאת, מביאים הם באמת לידי כפירה גסה. יש אנשים נעתקו, התרחקו לגמרי מהדעה המקורית הזאת. מה זה הזאת? שורה ראשונה. הידיעה העליונה שכל אלה אינם כי אם הזרחות ניצוציות ממה שלמעלה מהגדרה. אבל יש שלא מבינים את זה. הם לא מבינים שזה משל. הם לא מבינים כשאני אומר דת השם, רצון השם, זה ניצוץ. לכן הם מציקים לי שעות על גבי שעות, למה השם עשה זה, למה השם זה. אבל אני אומר לו, אנחנו לא מבינים. החקר אלוקה תמצא, ולא מחשבותיי ומחשבותיך. אבל יש לו סימאון אל השם. ברוך השם, זה טוב. אבל אי אפשר להגדיר. וכדי שיהיה לך צמאון, אתה צריך להגדיר. וכדי לאהוב, אתה צריך להגדיר. וכדי להתחתן, אתה צריך להכיר את אשתך. כן. אז לא תתחתן לעולם. כי אפשר להכיר בן אדם. אי אפשר.
אז אני אכיר אותה. בסדר, זה אומר ספר החינוך, שנה ראשונה של הנישואין. שנה הראשונה של הנישואין, זה כדי להכיר. אתה לומד את אשתך 5 יחידות. 100 יחידות. ויש אנשים נישואים 50 שנה, לא מכירים אחד את השני. אפילו בן אדם אי אפשר להכיר. אפילו את עצמו אי אפשר להכיר. מה זה? להכיר את השם. אבל האדם מאוד אוהב את אשתו, מוסר נפשו על אשתו, אבל פי, שהוא לא מכיר. ופעם המצאתי סיפור שכתבתי באהבה ואמונה, זה נקרא עכשיו בשם אחר, יהדות באהבה, בשם סיפור פשוט. מה זה בבחור? שהייתה לו בעיה. אז בקבוצת מחשב, לא זה נקרא קבוצת וואטסאפ, משהו כזה, פייסבוק, הוא אמר, אולי מישהו יכול לעזור לי, איך פותרים את זה? אחד ענה לו כך וכך, מעולה. כל פעם הייתה לו שאלה, אותו בן אדם ענה. תודה רבה, תודה רבה. זה מחזק מאוד, שיש על מי לסמוך. יום אחד הוא אמר, חבר'ה, אני צריך הלוואה 1,000 שקל. ל3 ימים, מישהו יכול להלוות. הבן אדם אמר, אני מלווה לך. אתה סומך עליי שיחזיר? סומך. הלווה לו 1,000 שקל, החזיר. אחר כך פעם היה צריך 15,000 שקל. הלווה, החזיר. איזה אדם טוב זה. אמר לי, איך קוראים לך? מה אכפת לך איך קוראים לי? מה זה משנה איך קוראים? מה טוב. וככה התהדק הקשר. והוא מאוד אהב את האדם הזה. כל כזה לב טוב. אז הוא לא יודע את שמו. הוא לא יודע אם הוא גבוה, נמוך, אם הוא מהנדס חשמל, או נגר, מה אכפת? הוא טוב. אבל זה אכל אותו. מורד אהב אותו, אהב אותו. אמר, איך קוראים לך? הוא אמר, הוא ענה, זה לא לך, זה לך. אז הוא התאהב בבחורה הזאת, היא כל כך עם לב טוב ועוזרת. הציע לנישואים. את מסכימה? כן, מסכימה. טוב, מה היא אמרה, איך קוראים לה? איזה שם של בת? את יכולה לשלוח לי את התמונה שלך? בשביל מה לך את התמונה שלך? תקבל את התמונה שלי, תצטער. לחץ. שלחה את התמונה, פנים מעוותות לגמרי מתאונת דרכים. משבר, הוא כבר לא מתחתן איתה. לא יכול להתחתן עם כזאת. סליחה, שפגעתי בה, אני לא יכול להתחתן. אחר כך הוא התחיל לחשוב במשך הזמן, אני נבלה, אני ממש נבלה. מה, היא הפנים שלה? אני מתעלם מכל המידות הטובות בגלל הפנים? מתאונה, אכל את עצמו. בסוף אמר, אני מתחתן איתה. הודיע לה, אני מתחתן איתה. תודה רבה. בואי לבקר אצל ההורים שלי. בא לבקר. ההורים שלא ראו אותה. כמעט הרגו אותו. אתה מטורף. מטורף לגמרי. מה, בחור צעיר מוצר, בלה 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 בלה, אני מתחתן איתה. אז אנחנו לא נבוא לה בחתונה? אל תבוא. לא באמת החתונה? אל תבוא. אני מתחתן איתה. תחת החופה, אנשים הסתכלו, הרימו גבה. הוא לא אכפת לו. ותחת החופה יאמר את זה, יש לי מתנה מפתח. הנה, תמונה שלי לפני החתונה, לפני התאונה. זה הסיפור. אז אנשים שאלו אותי, זה באמת קרה, וזה כנראה שקרה. אבל אתה רואה, הוא התאהב בה, ולא הכיר אותה. למה הוא התאהב בה? יש לה לב טוב. בעצם עניתי לשאלה בלי ששמתם לב.
אי אפשר להכיר את הקדוש ברוך הוא. אפשר להכיר את מעשיו הטובים. אגב, זה קשור לשאלה שלך. אם אני רואה את הדתיים, שאין להם לב טוב, אם לדתיים אין לב טוב, אז לאל אין לב טוב, אז לתורה אין לב טוב, שילכו לזזל. זה הכפירה המוסרית. כלומר, מה שלא מכירים את ריבונו של עולם, זה לא מפריע. היו אנשים שקראו להם בהיסטוריה מסכת הברזל. הלכו כל החיים עם מסכת ברזל על הפנים. לא ידעו איך הם נראים. זה בגלל שברחו מן המלך, פחדו שיגלו אותם. ואדם עם מסכת הברזל. היה עוזר, היה מציל, היה לוחם בשביל דלים, אבל לא ראו פניו, לא ידעו מי, הוא לא רצה, הרי המלך היה מוציא אותו להורי, כן. הדעה המקורית זה מה שכתוב למעלה. הידיעה העליונה שכל אלה אינם קינים אזרחות ניצוציות. הם לא מבינים שזה משל, הם חושבים שזה כפשוטו. אז אם הם חושבים שזה כפשוטו, כל הדברים האלה, אז אנשים אחרים אומרים, מגיעים לכפירה מוחלטת. זה האלה שאתה מאמין? תתבייש. ואז כמובן, כשהוא כופר, החיים כבר לא חיים. אמרנו, המטוטלת. מי שמדביק ציורים על הקדוש ברוך הוא, אגב לנוצרים יש גם ציורים של הקדוש ברוך הוא, מטורפים לגמרי. בספרים שלהם מציירים, לא מצרים, פסלים של הקדוש ברוך הוא. פסלים שלהם, מטורפים. אמר הפילוסוף היהודי היינה, שבסוף התנצר והתחרט, מבולבל, אמר, בהתחלה הייתי נוצרי, קתולי, ראיתי את האל, סלים, אבל ידעתי שהוא לא קיים. אחר כך נעשיתי יהודי, ידעתי שהוא קיים, אבל לא ראיתי אותו. אחר כך נעשיתי פרוטסטנטי, אסור להם סלים. אני גם לא רואה אותו, והוא גם לא קיים. על מה דיברנו? אז זה, יש לו אלוהים. אבל הוא מזויף. הוא מבולבל. הוא אלילי. אבל יש לו. יש לו חיים, יש משהו שממלא אותו. אבל זה עם רעל. והכופר, אין לו רעל. אין לו כלום. ריק, ריק מוחלט. אז אין לו חיים. זה לא מספיק לאכול ולשתות ולעבוד וזה. צריך עולם פנימי, זו נשמה. אלה מסכנים, אלה מסכנים. מי הכי מסכן, זה לא הנושא שלנו. אז יש שם מטוטלת. זה בלתי נסבל וזה בלתי נסבל. אז מה נעשה? אדם שאין לו אלוהים, חייו אינם חיים. בלי אל חי וקיים. אם הכרת הלב קרועה ממקורה, מה זה מקורה? ריבונו של עולם, אתה קרוע מן המקור. כמו צמח שקרוע מן האדמה. הוא מת. פעמים אומרים, אבל תראה, יש כופרים מלאי חיים, מלאי שמחה, מלאי מידות טובות. נכון. כמו פרח שקטפו אותו. שם אותו בגרטל, הוא יפה. אבל אחרי זמן מה, הוא קמש. אז זה נכון. הוא כופר, הוא בחור טוב וזה וזה.
בגלל שהוא למד אצל האבא, אצל הסבא, מידות טובות וכו'. קוראים לזה בגמרא ברכות דף ז', צדיק בן רשע בן צדיק. יש בו עוד דברים מהצדיק. השאלה כמה זמן אפשר להחזיק ככה. בלי חמצן. אפשר להחזיק בלי חמצן. הנה תראה, אני צולל במים, בלי חמצן. כן, כשאלה כמה זמן אתה יכול לצלול במים. אז יש כזה זה, אנשים יודעים לצלול ולדלות מרגליות, לא יודע איפה, במזרח הרחוק. 5 דקות תחת המים, זה עוד 5 דקות. אבל לא 5 שעות. אז האדם שנעתק, הוא מנותק, הוא חתוך מהדעה המקורית. אם הכרת הלב קרועה ממקורה, הוא קרוע מריבונו של עולם, הרי מדלדלת הכרת הלב, ולא שומרת. לריבונו של עולם כל החיים לא שווים כלום. אז מה נעשה? ואין תקנה שתהיה מהירה בצורה חיה. היא. מי זה היא? הכרת הלב. שתהיה מלאה חיים. כי אם על ידי הקישור בערת האמונה. בלי אמונה. אדם שאין לו אמונה. חייו אינם חיים. הם דלים. הם לא... שהיא הערה כללית למעלה מכל הערכים, ובזה מבססת את הערכים כולם. האמונה היא שורש של כל הערכים, נותנת ביסוס לכל הערכים, חסד בגלל השם, דין בגלל השם, גבורה בגלל השם, וכן הלאה, הכל בגלל השם. היא מעל הכל, והאימא של הכל. האימא היא מעל הילדים, אבל הילדים לא יודעים מהאימא. אז בלי אמונה, אין כלום. פחות אין לכלוך. אבל הוא זרק את המים מלוכלכים שבאמבטיה עם התינוק. אז הוא ריק. ועובד עבודה זרה, יש לו מילוי רקוב. מה עדיף אדם בלי שיניים בכלל, או עם שיניים שכולם רקובות ומסריחות? זה כמו השאלות של... ילדים בגן, מה אתה מדהים שאתקור אותך באלף סיכות, או שאמרת לך את כל השערות? מה אתה מדהים שאתחוף לך את הראש באסלה, או שאני אמרח לך על הפנים בוץ? אומרת הגננת, ילדים אתם מפסיקים? עם הדברים האלה. אבל פה זה לא ילדים. פה זה התלבטות בין לכלוך חי וניקיון מת. יש בדיחה. ניטשה. זה כזה פילוסוף, כופר. כופר. מצופה מבית ומחוץ בכופר. הוא אמר אלוהים מת. אז יש ספר כזה, איזה ספר, וכתוב בפתגם הזה. אמר ניטשה אלוהים מת. ניצן הוסיף למטה. אמר אלוהים ניטשה מת. טוב, כשניטשה התכוון שאלוהים מת, אלוהים של הנוצרים, שהוא אלילי כזה. הנוצרים... הם אוכלים את האל. יש כזה ביסקוויט קטן, שאין ככה זה הז'אן בכנסייה, הוא אוכל את האל. טעים לאכול את האל. כמו שיש לך אח קטן שנולד לפני חודשיים, ים ים ים, אני אוכל אותך. אז הוא אוכל את האל. תיאבון. הוא גם שותה את האל. יש יין, הוא שותה את האל. זה משל. לא! הוא שותה את האל ואוכל את האל. אני לא מבין מה אתה מדבר.
האל שם, האל... Trans-substitution, העברת substance, מציאות. הוא מעביר את המציאות שלו בביסקוויט. כן, לך, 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 לך. כל כך הרבה שטויות למטר מרוע. גם בהתחלת ספר הכוזרי הוא מביא, בלי שטויות. זה עבודה זרה. אבל אם תגיד להם שהם עובדי עבודה זרה, יגידו, לא, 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 מה פתאום, מה פתאום. זה יותר מסוכן מצד מה מעבודה זרה גלויה, כי זה עבודה זרה מוסווית. מצד שני, זה פחות מסוכן, כי הם דופקים על השולחן ואומרים, אנחנו נגד עבודה זרה. אבל הם עובדי עבודה זרה. אבל לפחות הם מכריזים שנגד עבודה זרה. הקיצור, עוד לא יצאנו מן המבוא, חוץ ממה שרמזתי, שהוא מאוהב בבחורה, אבל מישהו לא מכיר אותה. הוא לא מכיר אותה, אבל הוא מכיר את מעשיה. וזה מספיק. עד כאן היום, בעזרת השם, המאמר החשוב הזה. תודה רבה. כל המאמרים חשובים. כן. אין שום הבדל בזה, שיטת, לא? נכון, גם הרמב״ם, גם המקובלים, אומרים שזה משל. אצל הרמב״ם, מה? לא. אצל המקובלים יש הרבה הרבה יותר משלים. אבל הכל זה משל, ברור. אז לפעמים עוד יותר טוב. כשיש לך כמה משלים, שכל, רצון, אולי זה כיפשוטו. אבל המקובלים יש להם כל כך הרבה משל.